בוקר טוב לכולם, אני הולך לדבר איתכם על נושא מאוד חשוב במקרא, האם בכל ספרי המקרא אנחנו יכולים למצוא אמונה באל אחד, מונותאיזם, או בכלל לא. ואתם, אני אביא בפניכם מספר טקסטים שאפשר, כל אחד יכול למצוא אותם במקרא, ואתם תחליטו כמובן על פי מה שיראה לכם. אתה תתנהג בסדר, אני אאפשר לך לבנות בית מקדש. זה מה שקרה ליהודאים, לא לישראלים, לכם אני לא נותן, אני מפחד מכם. לא תקבלו. אתם תתנהגו בסדר, אני ארשה לכם לא רק תורת, אלא גם קורבנות. אתם תתנהגו בסדר, אני ארשה לכם גם פסלים. אתם תתנהגו לא בסדר, אני אקח מכם את הפסלים. וככה כל האימפריות עשו את זה. מה שנשאר כסמל לאלוהות בתוך בית המקדש בתקופה הפרסית, זה המנורה, וכך האנשים, כך זכריה, שכנראה מדבר בשם התקופה שלו, שאומר בעצם שהמנורה זה פסלו של יהוה.